אולי זו הרוח החגיגית של יום ההולדת של הכנסת שצוין אתמול, אשר הובילה לשיתוף הפעולה המעניין הזה. בקצה השמאלי דוב חנין מחדש, בקצה הימני יעקב כץ מהאיחוד הלאומי, ועל הפרק הצעת חוק משותפת שתאסור פינוי מבנים בלתי חוקיים בשעות הלילה. מניסיון שלנו, הילדים והנערים והתינוקות שחווים הריסה באמצע הלילה, שנשלפים מתוך זרועות ההורים שלהם, חווים אחר כך חוויות קשות מאוד, וזה מטען שהם נושאים אותו כל יום חייהם. הצעת החוק שתעלה ביום ראשון בוועדת השרים לחקיקה אמורה לאסור פינוי מבנים בלתי חוקיים בין השעות 6 בערב ל-8 בבוקר. המוטיבציה של הימין באה בעקבות פינוי מספר מבנים במגרון בחודש ספטמבר האחרון. הפינוי הלילי גרר שם תלונות רבות של המשפחות המפונות, אשר באו לא פעם לשטוח את טענותיהן בכנסת. בשם החוק היא באה, הורסת לנו את הבתים, בלי סיבה. נשארו פה עוד הרבה מאוד משפחות, שהילדים שלהם גם ככה לא ישנים עכשיו בלילות. מישהו צריך לתת פתרון לדבר הזה. לא יקום ולא יהיה, שמכסחים את כל מה שמסביב והולכים. המניע של כצלה ברור, ודוב חנין, אותו מטרידה בנייה בלתי חוקית בפזורה הבדואית לדוגמה ובכפרים ערביים. אני לא בטוח שהחוק חל על המתנחלים, אבל העיקרון הוא צריך להיות עיקרון שהורסים בתי מגורים בשעות של עבודה ולא בשעות, לא באמצע הלילה. לשני האופוזיציונרים האלה הצטרפו בימים האחרונים גם מספר חברי קואליציה, אבל גם זה לא מבטיח חיים קלים להצעת החוק שתחל את המסלול הארוך שלה בשבוע הבא. האם ההצעה הזו היא פתח לשיתוף פעולה עתידי? אין שיתוף פעולה בין חדש לבין האיחוד הלאומי, אבל יש הרבה שיתופי פעולה בכנסת, בין חברי כנסת מכל הסיעות, בעניינים שבהם חברי כנסת מסכימים. ביני לבין חבר הכנסת כץ יש חילוקי דעות קשים ועמוקים בנושאים המדיניים, בנושאים הפוליטיים. זה לא אומר שאי אפשר להסכים בדברים כאלו או אחרים. בכל דבר שמסכימים בו אפשר גם לשתף פעולה. הוא אדם בעל תרבות דיבור ונעימות שיחה. יוצאת מן הכלל, אני חושב שהוא המיוחד יותר בכנסת ביחסים שלו בין אדם לחברו. לא בטוח שחנין וקצלה יצליחו להגן על תושבי המאחזים הבלתי חוקיים והפזורה הבדואית, אבל לפחות הם סיפקו הוכחה נוספת לתיאוריה שלעיתים דווקא הקצוות של הימין והשמאל מתחברים.